אז קודם כל תודה למעיין ולאה וטלי שהזמינו אותי ולכבודו לי להיות בקרב כל הדוברים האלה. ואני שמחה גם שהדברים שתכננתי לדבר עליהם באמת ככה מתחברים לכל מיני דברים שעלו בהרצאות של הדוברים הקודמים. אז התחום שאני הולכת לגעת בו ממש בקטנה, כי הוא תחום מאוד מורכב, זה כל התחום הזה של ה-social practice, שאתם יכולים לראות מאחוריכם את ההגדרות, שהם באנגלית, גם כי המצגת הזאת יצאה לי באנגלית, אבל גם כי באמת עוד אין להם מילים מדויקות בעברית. זאת אומרת, זה טוב בשביל נוח שזה באנגלית שמה. באמת אין לנו עדיין בארץ מילים מדויקות לפרקטיקות האלה, בגלל שהן יחסית חדשות ועוד לא ממש הוגדרו בספרות ובמחקר של האמנות ובתיאוריה. ומה שרציתי להתמקד בו כאן, מתוך איזה שהם כמה מקרי מבחן, זה המושג הזה של participatory practices, שאני חשבתי לתרגם אותו כפרקטיקות השתתפותיות, וטלי הציעה פרקטיקות דורשות השתתפות או מבקשות השתתפות, ואני חושבת שהמרחק והחיכוך בין הדורשות למשתתפות הוא משהו שאני ארצה לגעת בו, האם הן דורשות או האם הן מבקשות השתתפות, זאת אומרת, מה ההבדל? אז זה נראה באמת שיש אנשים שנורא נורא, הפרקטיקות האלה ממש מרתקות אותם, והם אפילו סוג של מתמכרים להם, זאת אומרת, יש אנשים בעולם האמנות שמאוד מתעניינים בפרקטיקות האלה, ויש כאלה שיש שיחנו אותם בשם אסתטיקנים, אחרים יקראו להם פורמליסטים, שהפרקטיקות האלה לא רק שהן לא מעניינות אותם, אלא הן אפילו יטענו שהן מסוכנות, בגלל שהן למעשה מסכנות את האוטונומיה של האומנות. זאת אומרת, האנשים האלה יטענו שהאומנות היא מין ישות כזאת עם נשמה אוטונומית, ואסור שהמציאות תנסה לגייס אותה לצרכיה. זה כאילו שני הז'אנרים העיקריים. אבל בגדול, בתור מישהי שהיא עסקה הרבה בפרקטיקות האלה, ואני כן מהצד של אלה שחושבים שהן יכולות להיות מאוד מעניינות, אני יכולה לומר שזה לא רק כאיזשהו סוג של אקטיביזם, אלא גם כי למעשה התהליך האומנותי שהן דורשות, נקרא לזה האובייקט או התוצר, לא נכון לומר האובייקט, אבל התוצר האומנותי שנוצר בסופו של דבר, הוא בעיניי מאוד מעניין. זאת אומרת, זה לא רק האקטיביזם או הפעולה שהם עושים במציאות, אלא זה למעשה גם הנראות האומנותית שלהם. ונראה שבאמת אין הרבה פרקטיקות שהן יותר מסובכות מהפרקטיקות האומנותיות, ההשתתפותיות, מכמה סיבות. גם בגלל שהרבה פעמים זה איזשהו תהליך פתוח, שלא יודעים מה קורה בסוף שלו. מעצם העובדה שמבקשים מאנשים אחרים להשתתף בתהליך, אז הרבה פעמים אנחנו לא יכולים לדעת מה יקרה בסופו. גם עלה פה אצל הדוברים הקודמים העניין של המחבר של ה-authorship. אז באמת, כשאנחנו מבקשים אנשים להשתתף, אז ה-authorship זה לא של בן אדם אחד, בין אם הבן אדם הזה הוא העוצר, הוא האמן. כאן אין לנו בן אדם אחד, יש לנו קבוצה של אנשים שטוענים לאיזושהי authorship על היצירה הזאת. וגם עולה שאלה לגבי האינטרסים של אותם אנשים שאנחנו קוראים להם להשתתף, שאנחנו נכנה אותם בשם הגנרי והמאוד לא נכון קהילה, אבל לצורך העניין בוא נקרא להם קהילה. אני אומרת גנרי כי יש המון קהילות ומה זה בכלל קהילה, אבל כרגע אנחנו נקרא להם ככה לצורך העניין. אז אותם אנשים, אנחנו יכולים לשאול את עצמנו גם מה מידת ההבנה שלהם של התהליך, כי הרבה פעמים כשאומנים נכנסים לאיזשהו תהליך של social practice וקוראים לאנשים להשתתף בו, אז הם לא בהכרח שואלים את עצמם מה מידת ההבנה של אנשים שמשתתפים. ואם הם שואלים את עצמם, אז נשאלת השאלה האם זה משמעותי, זאת אומרת, האם זה חשוב שהבן אדם שמשתתף והוא אינו אומן מבין את התהליך בצורה מסוימת, ואילו האומן מבין אותו בצורה אחרת. ומה האינטרס של המשתתפים האלה? זאת אומרת, האם המשתתפים אולי באיזשהו מקום מנצלים את האומן בשביל להשיג אינטרסים, נגיד סוציאליים, או כלכליים, שהם אין להם שום דבר עם האומנות, או שאולי האם האומן מנצל את האנשים האלה בשביל לעשות עבודה פוליטית ולייצר לעצמו שם בקהילת האומנות הבינלאומית שכרגע תרה אחר עבודות פוליטיות. זאת אומרת, כל השאלות האלה עולות מסוג כזה של אומנות. קלר בישופ, בטקסט די מפורסם שלה שנקרא The Social Turn Collaborations and its Discontents, שהופיע לראשונה בארט פורום ב-2006, אחר כך הוא הופיע די הרבה קטלוגים של תערוכות אמנות, מן הסוג הזה. היא חילקה למעשה את האומנים והתיאורטיקנים של הפרקטיקות ההשתתפותיות לשתי קבוצות עיקריות. קבוצה אחת היא קראה להם
בוא נגיד החברתיים אתיים, זה מה שאתם רואים פה למטה. ולקבוצה השנייה, היא לא ממש קרה, אבל אני קוראת להם לצורך העניין חברתיים אסתטיקנים עכשיו. מה שהיא אומרת זה שהקבוצה הראשונה שהיא יוצאת נגדה למעשה, שופטת את התהליך של הפרקטיקות ההשתתפותיות האלה בקודים אתיים. זאת אומרת, השאלות שהיא שואלת את עצמה זה האם ההשתתפות יוצרת מרחב של אמון? האם הקהילה עברה איזשהו תהליך של שיפור כתוצאה מהאקט הזה? האם האקט באמת לקח בחשבון את כל הצרכים של הקהילה ולא הפעיל פרקטיקות של ניצול ובאמת יצר איזשהו מרחב דיאלוגי והשאיר את התהליך פתוח על מנת להגיע לאיזשהו תוצר השתתפותי שמדבר על השתתפות מסוימת. היא אומרת שנמנים על התומכים של הגישה הזאת זה ג'ון קסטר שהוא כתב כמה ספרים מאוד מוכרים בתחום, מריה לין שהיא יוצרת. ושלמעשה, מה שהם טוענים זה שהאנרגיה היצירתית של הפרקטיקות השיתופיות האלה מחזירה את ההומניות לחברה ההיפר-קפיטליסטית ויוצאת נגד הניכור והפסיביות של תרבות הצריכה. זאת אומרת, בעצם זה שאנחנו קוראים לאנשים להשתתפות, אנחנו אומרים להם, תפסיקו להיות פסיביים, תשתתפו, ואז אתם לא רק צרכנים, אתם גם יצרנים ביחד איתם. אבל היא אומרת שהעבודות האלה למעשה מזניחות את, את התוצר האסתטי או בכלל את התוצר האמנותי והן לא שופטות את האמנות הזאת באותם קודים שבעיניה היא צריכה להישפט שזה הקודים האמנותיים. כי למעשה האמנות הזאת עדיין מתקיימת בתוך המרחב האמנותי וככזאת היא צריכה להישפט. ואז היא אומרת שהקבוצה השנייה שזה למעשה הקבוצה שנגיד בה היא תומכת, מגשרת בין העמדה של אותם אסתטיקנים שהזכרתי בהתחלה שדוגלים באוטונומיה של האומנות לבין זו של האקטיביסטים, שהאקטיביסטים בעצם מה שמעניין אותם זה האתיקה והתוצר במרחב של המציאות. והיא אומרת שהאומנים האלה בעצם יוצרים את המפגש האמיתי בין האומנות למציאות, אותו מפגש הדאדה והאבנגרד תארו אחריו, כי הם עדיין, הם לא מטמיעים את האמנות במציאות, זאת אומרת, הם עדיין משאירים אותה במרחב האוטונומי שלה, אבל היא מתייחסת למציאות, היא משקפת אותה. והאמנים האלה לא רק שהם לא שופטים את התהליך בכלים אתיים, אלא נהפוך, ולפעמים הם מפרים במכוון את כללי האתיקה ויוצרים איזושהי סיטואציה מוקצנת של ניצול, על מנת לדבר על איזשהו מצב של ניצול במציאות. אז כדוגמה היא נותנת אומנים שאתם בוודאי מכירים, אחד מהם הוא סנטיאגו סיירה, שהוא פועל עם כל מיני קבוצות מוחלשות ומייצר סיטואציות שבהם הוא מנצל אותם על מנת לדבר על איזשהו ניצול בחברה הקפיטליסטית. היא מזכירה גם את פיל קולינס, שהיא מציינת ספציפית העבודה הזאת, שנקראת They Shoot Horses, שבה הוא הזמין אותו לעשות איזשהו רזידנסי בישראל. והוא החליט בירושלים, והוא החליט ללכת לרמאללה ולעשות מרתון ריקוד עם בני נוער פלסטינאים. אם אתם מכירים את הסרט They Shoot Horses Don't They משנות ה-60, זה סרט ממש מדהים, אז למעשה הסרט הזה דיבר על סוג של תוכנית ריאליטי במושגים ההם של שנות ה-40 של המשבר הכלכלי, שבו היו עושים מרתונים של ריקוד, ואנשים היו רוקדים ממש ימים על גבי ימים, עם כמה הפסקות קצרות כאלה, עד שהם היו קורסים, ממש בתנאים תת-תנאים כאלה, וזה היה ספקטקל, זאת אומרת, אנשים היו באים ורואים את זה, השירים היו תומכים בהם, מאוד דומה למה שקורה היום. והזוכה היה מקבל פרס, שהיה אז מאוד נחוץ להם, בגלל שזה התקופת השפל הכלכלי. ופיל קולינס מתייחס, זה לא העבודה היחידה שלו שמתייחסת למין מרחב כזה שהוא כמו של תוכניות ריאליטי, ומשהו מעניין, שלמעשה הפרקטיקה ההשתתפותית שלו היא קצת דומה לפרקטיקה של תוכנית ריאליטי. זאת אומרת, נגיד בעבודה הזו, אז הבני נוער האלה רקדו במשך 8 שעות ברצף, והוא צילם את הבעות פנים שלהם, את העייפות, את השמחה, את החרדה, את התשישות, את השיעמום. ולמעשה מצד אחד הוא גם רצה להראות שהם בני נוער, ככל בני נוער בכל מקום אחר, אבל הוא גם עשה עליהם איזשהו אקט של מניפולציה ושל ניצול, למעשה. זאת אומרת, אבל מצד שני הם כביכול השתתפו מרצון. ובעבודה אחרת הוא לקח אנשים שעבודה שזכתה בפרס טרנר, שהוא למעשה השתתפו בתוכניות ריאליטי ואמרו שהתוכנית ריאליטי עשתה להם טראומה, זאת אומרת, כי היא גרמה להם לחשוף כל מיני דברים שהם לא ממש תכננו לחשוף, ואז הוא ראיין אותם בעבודת האומנות שלו באותו סגנון שבמאי של תוכנית ריאליטי היה מראיין אותם, ולכן הוא למעשה גרם להם לחזור על הטראומה שוב. זאת אומרת, הוא ניצל אותם עוד פעם, העביר אותם את אותה טראומה. אבל בתוך עבודת אומנות, ולא בתוך סביבה של תוכנית ריאליטי. אז מעניין לחשוב על ההבדל הזה, זאת אומרת, אם בתוכנית ריאליטי אנשים משתתפים אומנם מרצונם החופשי, אבל מסתכל עליהם איזשהו מנעך גדול כזה שאומר עליהם, אומר להם מה לעשות, או שנותן להם כל מיני תרגילים הישרדותיים,
והם עושים את זה, כשהם עושים את זה, הם הופכים בעצמם למין ספקטקל שצופים באותם אנשים שהם הצרכנים הפסיביים של תרבות הצריכה. ובסופו של דבר, משתתפי הריאליטי יקבלו איזשהו פרס, אולי כספי, אבל למעשה הם מאכילים את אותו מעגל של תרבות הצריכה. עבודה אחרת שהיא התייחסה אליה, זה עבודה של ג'רמי דלר, שנקראת Battle of Orgrave, מ-2001, וזה גם סוג של שחזור, אבל מסוג אחר. זה בעצם הפקה מסיבית ממש מטורפת שארט אנג'ל הפיקו, תכף נגיע למה זה ארט אנג'ל וקומישנינג בכלל. ובה הוא שחזר הפגנה מאוד מפורסמת בהיסטוריה של בריטניה מ-1984, שהקוראים הפגינו למען הזכויות שלהם, זה הפך למשהו מאוד סימבולי למען זכויות העובדים בכלל, בדיוק בתקופה שמרגרט תאצ'ר התחילה באיזושהי מדיניות קפיטליסטית. וזה היה הפגנה טראומטית כי היה שם המון אלימות והמון קוראים נפגעו ונכנסו לכלא בסופו של דבר הם גם הפסידו, זאת אומרת, הפסידו, הסוציאליזם הפסיד במובן הגדול יותר. וג'רמי דלר ביקש לשחזר את אותה הפגנה, אז הוא פנה לכל מיני עמותות של שחזורים היסטוריים כאלה, שבדרך כלל משחזרים קרבות של נפוליאון, מסתדר שזה תחביב מוכר בבריטניה, והם עזרו לו לשחזר את ההפגנה הזאת ממש אחד לאחד כמו שהיא הייתה, עם הבגדים, ומה שיותר מעניין, ש-80% מהאנשים שהשתתפו שם, היו אותם אנשים שהשתתפו בהפגנה המקורית. אבל הם לא תמיד שיחקו באותם התפקידים. זאת אומרת, לעתים הקוראים שיחקו פה את תפקיד השוטרים, והשוטרים שיחקו את תפקיד הקוראים. זאת אומרת, זה מין תרגיל כזה של תיקון פסיכולוגי, אבל למעשה נשאלת השאלה, האם באמת יש פה אקט של תיקון, או שהוא למעשה רק פותח את הפצע. ומה שעוד מעניין, זה שכל הדבר הזה היה, זה משהו שגם בישוק מתייחסת אליו, שזה היה כמו ספקטקל, כמו יריד. זאת אומרת, השחזור עצמו הפך למין יריד כזה, עם אוכל ולהקה ומנגנים, והילדים באו וראו וגם נשאלת השאלה בעצם אם הירידיות הזאת הייתה איזשהו אקט ביקורתי גם אולי על ירידי אומנות וגם אולי באמת כאילו על האפשרות של האומנות בכלל להתייחס לדבר כל כך מורכב, או שהוא לא בדיוק התכוון לזה, זה לא ברור, אבל עוד נקודה למחשבה זה שהבמאי מייק פיגיס עשה סרט דוקומנטרי שלמעשה היום משמש כמעט בתור התיעוד היחיד של העבודה, זאת אומרת בדרך כלל שמציגים את העבודה מציגים את אותו הסרט הדוקומנטרי שהוא שם דגש לא בהכרח על הדברים שג'רמי דלר שם דגש עליהם באותו פרפורמנס מקורי. אז זה מוביל אותנו בעצם לשאלה מה קורה כשלכל המערך המורכב הזה של עבודה השתתפותית נכנס האוצר. זאת אומרת, מה התפקיד של האוצר פה? ולזה יש כמה מודלים שאני באמת, קוצר היריעה, אני אגע בהם ממש בקצרה. מודל אחד זה ה-commissioning agency, זאת אומרת, זה משהו שהוא די נפוץ היום. אם דיברנו קודם על נטו תומסון מ-Creative Time, והתערוכה הזאת, לאה עבדה עליה, היא בטח אולי סיפרה לכם או תספר לכם עליה יותר בפרוטרוט, אבל commissioning agency, כמו Art Angel שעשו commission לעבודה של ג'רמי דלר, זה למעשה סוכנות שהיא נותנת המון המון כסף לאומן בשביל לגרום לפרויקט כזה לקרות, והעניין הוא שזה באמת באיזשהו מקום קצת מפחית את החשיבות של התפקיד של האוצר, כי זה מאפשר לאומן, זאת אומרת, בוא נגיד כך, הוא לא צריך בהכרח את ההזמנה של המוזיאון או של איזשהו מוסד בשביל ליישם פרויקט חברתי. כי יכול להיות שבעבר הייתה בעיה שנגיד אם גלריה רצתה להציג פרויקט כזה ולא היה לה מה למכור בסוף, או אולי אפילו מוזיאון ברגע שלא היה לה אובייקט, אז נוצרה פה איזושהי סיטואציה בעייתית, אבל commissioning agencies באמת מאפשרים פרויקטים כאלה מאוד ניסיוניים ותהליכיים. מודל אחר, אפשר לראות בתערוכה הזאת, Living as Form, שהייתה בספטמבר 2011, נכון? בניו יורק. והתערוכה הזאת בעצם היא מודל שהוא במובן מסוים קלאסי ובמובן אחר הוא לא קלאסי. זאת אומרת, אם אנחנו שואלים את עצמנו איך אנחנו כעוצרים משקפים את ההשתתפות הזאת, זאת אומרת, אנחנו רוצים לדבר על איזושהי פרקטיקה השתתפותית, מצד אחד לשקף את ההשתתפות ומצד שני לשקף את הממד הביקורתי שלה, נכון? אז נטו תומסון בעצם אסף, עשה מחקר ביחד עם עוד עוצרים, הוא הזמין עוצרים מכל העולם, בסופו של דבר בחרו קבוצה מסוימת של 25 עוצרים, נכון? שבעצם שילבו את הבחירות שלהם בתוך התערוכה, זאת אומרת, היה איזשהו מודל של עוצרות משותפת, ומצד שני, המחקר מאוד מעמיק של עבודות מהסוג של ה-social practice שנעשו בשני העשורים האחרונים. הם הוצגו ככה באיזשהו מודל אחיד שחולק לאמנים, והאמנים החליטו בתוך המודל האחיד הזה איך להציג את הדברים שלהם. וגם היו המון דיונים וכל מיני פאנלים ודברים כאלה שגם דיברו על ההשתתפות, ובנוסף היה אתר באינטרנט שעשה איזשהו מין מיפוי של כל הפרקטיקות האלה לפי כמו מילות של טגינג ולפי הגדרות וכאלה דברים.
זאת אומרת, מצד אחד יש פה באמת איזשהו מודל קלאסי במובן של איסוף מחקר ותיצוגה של פרקטיקות כאלה, ומצד שני יש פה ניסיון להדהד את ההשתתפותיות של העבודות ואת הממד הרפלקסיבי, כל הזמן רפלקסיבי שיש בהם דרך התערוכה הזאת. מודל אחר, רציתי לציין, גם כדי לבחון באמת את הבעיות שלו מתוך זה, זה הביאנלה בברלין שאותה עוצר עכשיו ארתור ז'מייבסקי, בשיתוף עם ג'ואנה ורשה וקבוצת וויינה, נדמה לי, לא יודעת מה מבטאים את זה, איך? וויינה. לצערי לא ראיתי את הביאנלה, אז אני נאלצת להסתמך על הביקורת של קולגות שלי, אבל במיוחד הסתמכתי על ביקורת אחת נורא מצחיקה שהגיעה לידיי דרך האי-פלקס, אולי חלקכם קראתם אותה. של מישהי בשם אנה טקסיירה, שהיא דוקטורנטית מליסבון, שהיא גרה בברלין, היא כותבת לכל מיני מגזינים. והיא כתבה, היא בעצם השתמשה בכל מיני מטאפורות קולנועיות מאוד משעשרות, בשביל לתאר את התפקיד שארתור ז'מייבסקי בעצם, את העמדה שהוא לקח לעצמו כיוצר הביאנלה. אז היא אומרת שהיא משווה אותה לדמות של ברוס וויליס בנשק קטלני ולקלינט איסטווד בדמות הארי קלהן. היא אומרת, תדמיינו אותו, משליך את הטאג באכזבה אחרי שהוא הקדיש את כל חייו לשירות החוק או האמנות במקרה שלנו. זאת אומרת, היא אומרת, הוא מדמה את עצמו לפרש בודד שהוא עומד כנגד כל העולם, הוא מתאכזב כבר, הוא גם אומר בטקסט שלו, אני כבר מאוכזב מעבודות אמנות, אני לא מתעניין במה שאני רואה, אני רוצה לייצר איזושהי אלטרנטיבה. היא אומרת, תנסו להוסיף לכל משפט את הביטוי motherfucker בסוף. ואפרופו questions or answers, דיברתם קודם על אם אמנות צריכה לשאול שאלות או לתת תשובות, אז היא אומרת, we were interested in finding answers, not asking questions, motherfucker. זה הציטוט שלו. ואז היא אומרת, אבל מצד שני יש פה איזושהי בעיה, כי אם הוא מין פרש בודד כזה שלא משתף פעולה עם עולם האמנות המסועב, הוא אפילו משתמש בכל מיני סממנים פשיסטיים כאלה במכוון בסמל של הביאנלה, ואז זה קורה להשתתפות. אז איך הוא יכול מצד אחד באמת לייצר איזושהי תחושה של אימות והתבצרות, ומצד שני לקרוא להשתתפות? איך הקהל אמור להשתתף בזה? ואז היא נותנת כדוגמה את העבודה של אומן הצ'כי מרטין זט, שנקראת גרמניה נפטרת מזה, בתרגום חופשי. בה הוא קרא לשרוף ספר גזעני, שיש לו שם דומה, שיצא בגרמניה ב-2010, וקרא להיפטר מהגירה המוסלמית. אז הוא למעשה אמר, תביאו לי עותקים של הספר הזה, ואני אשרוף אותו, שכמובן שריפת הספרים היא רפרנס לאותה שריפת ספרים מפורסמת שעשו הנאצים. זאת אומרת, זה מין over-identification כזה, אם אתם מכירים אולי את המושג. הוא רצה להכיל על הספר הזה את אותו דבר שהספר רצה להכיל על הגירה המוסלמית, ושהנאצים רצו להכיל לספרים ואחר כך ליהודים. וזה יצר שערוריה, מה שכמובן התקבל בשמחה רבה על ידי האוצרים, אבל הקהל לא שיתף פעולה. זאת אומרת, הקהל לא העביר עותקים של הספר הזה. בסופו של דבר הוא אמר, בכלל לא התכוונתי לשרוף את הספרים, זה רק היה מין תרגיל מניפולטיבי כזה. אבל היא אומרת, טקסיירה, שהבעיה המרכזית זה שארתור ז'מייבסקי למעשה עצר את הביאנלה בדמותו. זאת אומרת, אם דיברנו על העוצר אומן ואומן עוצר, אז הרבה מהעבודות הן בעצם מין ממש מראה של הפרקטיקה של ז'מייבסקי עצמו. העבודה הזאת ממש מוצגת שם לדוגמה, עבודה ברק שבה הוא עשה אותה ב-99, והוא בעצם הכניס אנשים לתא שהיה במקור תא גז של הנאצים, והם רצו שם ערומים ועשו שם איזושהי פעולה. העבודות שלו עוסקות במשהו שהוא בעצמו כינה אותו בשם Applied Social Art, זאת אומרת למעשה, הוא מנסה לייצר גוף של אנשים שהתנהגו כולם באופן אחיד, פחות או יותר. זה יותר מורכב מזה, יסלח לי ז'מייבסקי, אבל לצורך העניין אני אפשט את זה קצת. למעשה זה דומה קצת להפגנה, נגיד, או לאיך שאנחנו מצפים אנשים להתנהג בטקס דתי. זאת אומרת שכולם התנהגו כאיזשהו גוף אחד שמוכתב מלמעלה. וזה מחזיר אותנו קצת לאח הגדול, נכון? בתוכניות ריאליטי. זאת אומרת, אין פה באמת מין השתתפות כזאת אמיתית. ובאמנות שאתה קורא לאנשים להשתתף, אתה לא באמת יכול לייצר איזושהי חוויה של כולם מתנהגים כגוף אחד, אלא אם כן אתה באמת מכיל על האנשים מניפולציות, מה שז'מייבסקי הרבה פעמים עושה, ויוצר מתנאים כמו מעבדתיים כאלה, שאתה בוחן את התגובות שלהם. אז היא אומרת באמת שאותה צורת השתתפות שהביאנלה מזמינה, היא יותר מדברת על טקסים דתיים ולא על אקטיביזם, כמו שהיא מתיימרת לדבר. ולכן, במקום לייצר ביקורתיות, היא הרבה פעמים רק מנטרלת אותה ומאגנת את הסדר הקיים של, נגיד, זה שהוא הכניס את תנועת האוקיופי לתוך ה-KW. פה מפגינים ומדברים, ופה יש אומנות. פה אני אומר לכם מה אתם צריכים להבין, ופה אתם מבינים את זה. פה אני קורא לכם להשתתף, ופה אתם משתתפים. זאת אומרת, למעשה הוא הכהן, אם דיברנו על עוצר כמין כהן דת גדול כזה, והקהל הוא עדר אוהב. אז אין פה באמת איזשהו סוג של השתתפות שנגיד התוצר שלה לא ברור. יש פה השתתפות במובן של אני מבקש מכם להשתתף ואתם תשתתפו.
אז אפשר להגיד באמת שהוא מכיל את הפרקטיקה האומנותית שלו על האוצרות. כל האומנים וכל העבודות וכל הצופים אמורים להתנהג כגוף אחד, אוקיי? ואז נחזור רגע למטאפורות המשעשעות של טקסי, הרי היא אמרה, זה כמו being John Malkovich, זה כאילו, everyone is Arthur Zhemievsky. ונראה שבאמת למרות שהוא אומן אקטיביסט, אז הוא בעצם, הוא לא מתנגד לסדר הקיים של האקט האוצרותי, כמו שאנחנו מכירים אותו כאוצרות, שבו האוצר קובע, הוא בוחר עבודות שמתאימות לתמה שלו, והוא איזשהו מתווך בצורה דידקטית יותר או פחות לקהל. ורציתי לשתף אתכם באיזשהו ניסיון שאני התחלתי לעצור לפני כמה חודשים, והוא בעצמו לא חף מבעיות. To say the least, אבל אני חושבת שהבעיות הן למעשה מה שמייצר עניין במודל הזה, וזה באמת גם נובע מתוך איזשהו ניסיון לייצר סוג אחר של אוצרות לפרקטיקות כאלה. אז הסוכנות לתיעוד בעיות, באנגלית The Troubleshooting Agency, למעשה נוצרה מתוך איזו מחשבה לייצר היפוך בנקודת הפתיחה של אומנות חברתית. אם בדרך כלל אומן מגיע לאיזשהו רזידנסי או לאיזשהו מקום, והוא בודק מה מעניין אותו, ואז הוא עושה את הפעולה שלו, שהרבה פעמים בכל מיני מקומות שונות זה וריאציה על אותה פעולה, רק שהוא מכיל אותה על הקהילה שהוא מגיע אליה. אז אני אמרתי, בוא ננסה להתחיל ממקום אחר. זאת אומרת, מה אם האומן יתבקש להתחיל מאיזושהי בעיה קונקרטית של בן אדם ספציפי? זאת אומרת, מה אם אותה בעיה, הרי הרבה פעמים אומנות חברתית מדברת על בעיות, נכון? על קונפליקטים, על בעיות חברתיות, פוליטיות, כאלה ואחרות. מה אם אותה בעיה תשמש במובהק כנקודת פתיחה בעצם לאומן? ומה שעשינו, זה אתם יכולים לקרוא כזה ברקע, מה זה agent. מה שעשינו זה בעצם בשיתוף עם המרכז הדיגיטלי בחולון, פתחנו משרד במרכז הקהילתי של שכונת ג'סי כהן, וקראנו לאנשים לבוא ולספר לנו על הבעיות שלהם, והמחשבה המקורית הייתה גם לייצר איזשהו אתר באינטרנט וערוץ יוטיוב שבעצם ינגיש את זה לקהל יותר גדול. אני אראה לכם את הסרט, את הקול קורא מאוד מאוד קצר שהוצאנו ביוטיוב. בקיצור, אני אומרת שלום, אנחנו צריכים לבעיות, ואז האומנים מציגים את עצמם, אנחנו אומרים, בואו תספרו לנו על הבעיות שלכם, נהיה במרכז וג'סי כהן, ככה וככה. אי אפשר, והתאמנתי כל כך הרבה, אני לא בנויה לפרפורמנס לייב. אוקיי, אז ואז באמת התמקמנו בחנות הזאת, שהיא משמשת למרכז לכל מיני פרויקטים, אולי רן יספר על זה אחר כך. ופה היה מוצג הסרט הזה, שבעצם היה אמור להזמין אנשים להיכנס ולספר על הבעיות שלהם. השתתפו כל מיני אומנים בפרויקט שרובם לא שרדו, וזה כנראה באשמתי, תכף נדבר למה. זאת אומרת, זה לא באשמתי, זה באשמת הפלטפורמה, שהיא באמת מאוד, מאוד קשה להם. והיו שי ליוזיאל, רותי סלע, עינת אמיר, יעל ברנט, יוחאי אברהמי, רופינה, לין ולירז פאנק. ולמעשה, הבעיות שעלו לא עלו דווקא עם האנשים בשכונה, כמו שאולי הייתם חושבים. למעשה, אחרי איזה זמן מה שהיינו שם, אנשים באמת התחילו לגשת ולספר על בעיות שלהם. אבל לאומנים זה היה מאוד מאוד קשה, כי וזה גם משהו שלא הבנתי בהתחלה, אלא הבנתי תוך כדי, ומכל מיני פידבקים שקיבלתי מהם ומאחוז הנשירה המאוד גבוה. שלמעשה גם הפלטפורמה הייתה ספציפית מדי, זאת אומרת, הם הרגישו שהקונספט שואב אותם לתוך מין כזה ארגון על שהוא יותר מדי מכוון או יותר מדי דומיננטי. חלקם הרגישו שהם פתאום הופכים לעובדים סוציאליים, או שהסוג האינטימיות הזאת שנוצרת עם בן אדם אחד ועם הבעיות שלו לא מתאימה להם. אחרים הרגישו שזה שהם יוצאים שוב מתוך איזשהו משהו ספציפי, הם מאבדים את הקול שלהם, זאת אומרת, הם לא הבינו איך למצוא את איך לייצר את עבודת האמנות שלהם, למרות שבחרתי את האמנים מתוך מחשבה שזה דווקא דבר שכן יכול לאתגר אותם. כל מיני, החל מ תכף הרי את פנחס, אבל החל ממישהי שהיא בודדה והיא רוצה שיוציאו אותה החוצה לעשות דברים ואין לה אומץ לבד, דרך מישהו שהנחש שלו לא אוכל והוא מפחד שהוא ימות, דרך מישהו שהוא מכור לסמים, שזה כאילו לא משהו היינו יכולים להתמודד איתו. זאת אומרת, זו שכונה לא פשוטה. הציפייה שאלה טובה. הציפייה הייתה מצד אחד להתמודד עם השאלה האם אמנות בכלל יכולה להתמודד עם בעיות אמיתיות. ובכלל, מה זה המושג הזה של בעיה? זאת אומרת, הרי אמנות לא יכולה לייצר פתרונות, זה כמעט מין אוקסימורון, כזה פרדוקס. למה?
אבל תכף, תכף. אל תבלבלו אותי. ומצד שני, אנחנו ישבנו במשרד, לא כל הזמן כולנו, אבל כל פעם שני אומנים ואני לפעמים, ואנשים ניגשו אלינו, סיפרו על הבעיות, והרעיון היה שהם יבחרו את הבן אדם או את הבעיה שמעניין אותם לתקשר איתו, ופשוט יתחילו איזשהו תהליך שלא ברור מה יהיה בסופו. אחד מהאמנים באיזשהו שלב רצה לעשות עבודה על איך הוא לא יכול לדבר עם אנשים זרים, כאילו על למה קשה לו עם התהליך, אני מאוד שמחתי, אבל אז הוא התחרט כי הוא לא רצה לצאת הציני. ובסופו של דבר, הפרויקט היחיד שבאמת עדיין קורה ושורד ומעניין בעיניי, זה הפרויקט של יעל ברנד, שהיא התחילה לעבוד עם פינחס. פינחס הוא איש מקסים שהוא, יש לו כל מיני בעיות, הוא בין השאר הוא נכה צה"ל, והוא נכה גם מהעבודה, הוא מקבל קצבה מביטוח לאומי, והוא די בודד, זאת אומרת, יש לו אח וזה, אבל אין לו משפחה ממש קרובה. והממשלה לא הייתה, זאת אומרת, המדינה לא מוכנה לספק לו דירה, למרות שהוא לא ממש יכול לקלקל את עצמו. כי יש איזה חוק שלא משנה רק עוד כמה שנים, הוא לא מספיק מבוגר וזה. ויש בשכונת ג'סי כהן בחור בשם עמוס, שהוא עוזר לכל מיני אנשים שצריכים עזרה, הוא הקים שם בית תמחוי והוא נותן להם אוכל, והוא נתן לפנחס לגור במפעל של רתחות, במין חדר כזה קטן במפעל, כי פשוט אין לו איפה לגור, אחרת הוא היה הומלס. וככה נראה החדר של פינחס. פינחס לא סידר את החדר ולא ניקה אותו 7 שנים. והוא גם מוגר כזה, הוא כאילו לא יודע לזרוק שום דבר, ופשוט יש שם ערימות של בגדים ענקיות, כאילו זה משהו מטורף. ופינחס נכנס אלינו, זאת אומרת, יעל עשתה הרבה עבודה אקטיבית בחוץ, וממש דיברה עם אנשים, היא הגיעה לספר ששלח אותה לחשמלאי, ששלח אותה לאומה הזה, בסוף היא הגיעה לפינחס, דרך המלצה של מישהו אחר. ולאט לאט נוצר אמון, זה היה תהליך מאוד ארוך, היא צילמה אותו קצת, היא נכנסה אליו הביתה. עכשיו פינחס מההתחלה הבין, אני אראה לכם, אני מקווה שזה כן יעבוד, אני רוצה להראות לכם, זה טיזר שיעל עשתה כזה עם מה שהיא צילמה, זה ממש רק ההתחלה. למעשה, פינחס בעצם כביכול משתמש בנו כן כדי להעלות את הבעיה שלו למודעות. מה שהוא רוצה זה דירה, מעמידה. אבל בינתיים גם נוצר איזשהו דיאלוג שהוא מעניין, ויעל גם נתנה לו מצלמה באיזשהו שלב, והיא אמרה שמה שעניין אותה, שהוא שם את המצלמה כזה ליד הטלוויזיה, ופשוט מפעיל אותה, ומדבר איתה, כאילו היא יעל, כאילו היא מין חברה כזאת שנמצאת בחדר. קודם עלתה השאלה, איך עוזרים לו באמת, כי זו מין תחושה נורא מתוסכלת לבוא ולצלם כשהוא חי בצורה כזאת. ואז על הרעיון נחבור לפרויקט של ווכן קלאוזר, שזה פרויקט שהיה במרכז הדיגיטלי בחולון, שבו הם משפצים בתים של אנשים כפרויקט אמנות. וכרגע מה שאנחנו מנסים לעשות זה לשפץ את המקום הזה שפינחס חי בו, כמובן כחלק מהתהליך, וגם לתעד את זה, אבל גם בשביל באמת לתת איזשהו משהו פרקטי. וחשבתי על זה ביום שישי שעבר, שמצאתי את עצמי ביחד עם יעל ועוד כל מיני מתנדבים, איזה חמודים כאלה לפני צבא, ממש פיזית כאילו מנקים את המקום ומסדרים וממיינים, וזה לזרוק, וזה לכביסה, וזה לפח, וזה לתלות, וזה... הגענו זאת אומרת, זה עדיין מאוד מבולגן, אבל שלב הביניים נראה ככה, זה הרבה יותר טוב איך שזה נראה קודם. וחשבתי על זה שבעצם זה שהאוצרת והאומנית מנקות את הבית של פינחס, יש איזה היפוך ב-labor relations, מה שנקרא, כאילו ביחסי העבודה הרגילים, ואולי זה איזושהי מחשבה שמנה אפשר להתפתח, אבל כאמור זה לגמרי עוד כאן, אז אני לא יכולה לדבר על זה כל כך בצורה הגיונית, אבל רציתי לשתף.